כיף לראות פה כל כך הרבה אנשים בחג, כאלה שבאו להעביר עוד יום אחד. בוקר טוב מאוטומוטו. לראות אופנועים, לראות מכוניות. דוכנים, מכוניות, חשמליות. מוצרי טיפוח למכונית. להגיע גם אלינו כאן. בועז לא איתי, הוא כן איתי בלב, אבל הוא נמצא שם עכשיו. ואנחנו מצטרפים בעיקר ל... אנחנו מצטרפים לחלק הדינמי של האירוע. יש פה איזה גרופי אחד. רגע, אולג, חכה רגע, לפני שאני... איזה מתקן. מה קרה לך, אחי? רגע, עכשיו אני רוצה שישמעו אותך. אני אחזיק, שלא תוכל, לא תצטרך זה. מה יהיה היום? רגע, זה ככה. לא, אבל אני צריך לשמוע אותך. אז הנה, ככה. ככה זה, אנשים מכוניות, אין כלום בקופסה. הנה, ככה, ככה. שומע, איי, אחד אחת. יש לי רעיון יותר טוב, תפס את זה על הנחיר. ואז ישמעו יותר טוב. אז ייצאו חכננות שם אחר כך. תגיד לי, אני ראיתי את המרווחים כאן, אני אחזיק לך. ראיתי את המרווחים כאן, של הזה. אתה עובר פה? עד עכשיו איכשהו הצלחנו להטיב. אני, תשמע, אני בגלל זה לא אוכל בבוקר, לא עוגיות, חצי כוס מים, אולי זית, ואז יש לי מספיק מקום כדי לעבור. והעובר עולה זה? אם שתיתי עוד קצת, אז יש מצב כבר נוגעים בזה. בסור להתרחב. בוא הזומם שאני אצטרף אליך. עכשיו, אני לא כל כך אוהב את הרעיון, אבל יש מצב, תראה אותי לידך באיזשהו שלב. לא מבטיח כלום. אתה נוהג, אני יושב לידך? לא בטוח שזה מתאים לנוכחים פה. כאילו, רמת השליטה שלך זה... אתם תראו את זה, באמת הזיה. ברמה של לפתוח בקבוק עם הזנב ככה, אולג. אולג. אתה יכול ככה לטייל. רגע, חכה, אני אשים לך את המיקרופון, לפחות שישמעו אותך, רגע. אני מתכוון. תעשו. עכשיו ישמעו אותך. אתה יכול פה להתקרב. ואז אתה יכול לראות... אוקיי, לפי שירות צמיגים, תסתכל איפה המדרכה ואיפה בעצם הצמיגים. אז כל פעם אפשר לראות שבעצם אתה... בוא נגיד, כשהשלטים ככה קצת עם הרוח, אתה נוגע מטוסיק בשלטים. בוא נאתגר, נשים נר, אולי תחבא אותו או משהו. יקרה, אבל לא היום, לא היום, פחות היום. יש. יאללה, לך תעשה דו יור שואו. יאללה, אתה הולך זה גם, לחות. מעניין איך תרזיק את המתקן הזה כשנעשה סיבובים. סמוך עליי, סמוך עליי. או שלא. שלמשל סיין צמיגים. לא, זה יהיה מעניין. יהיה מעניין. יהיה מעניין. מה פילוי? על האופנות הזאת זה KPM עם החליפה השחורה של פטל. זה אופנוע מרחב, נגיע שעוד יחדים, הלאה, הלאה, הלאה. תחתי לווי, פתחי למסובך, אז בואי נראה לבוא. נחיקה בלי ידיים. נחיקה בלי ידיים. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. זה היה מדהים. זה היה מדהים. זה רק נראה קל, זה באמת שליטה מאוד גבוהה. יש כמה דריפטרים בישראל, חוץ מאולג, ברמה מאוד גבוהה, אפילו אחד מהם, לוי אוחיון, יוצא להתחרות בחול, אז לוי, אם אתה רואה את זה, מאחל לך המון המון בהצלחה, עבדת קשה מאוד להגיע לרגע הזה, אני יודע, ואני מפרגן לך מכל הלב, תצליח, תייצג אותנו בכבוד, ותן בראש, ושהמכונית תחזיק מעמד כמו שצריך. תראו את העניין השם הזה שעכשיו עולה משם, וואו! וואו, עשה שם מסך
עשן מטורף, מטורף, מטורף. לא, יש עוד רעיונות, אבל שיהיה בהצלחה ודש לשחף. הנה שחף, הגיע לפה, לא יאמן. אבא שלך מסתכל על הרגע. אוקיי, here we go. איך הוא יהיה כזה גדול? מאיפה זה בא? במי אתה חושד? מה? יש פה, מה שיפה בדרים קלאב, זה שהם חוקרים אותך, חופשים לך כסדה. תלמיד טוב? אחד הטובים ביותר שיש. אחד הטובים, אחד הטובים. אז אולג הוא גם מורה... בוא נגיד, זה מאוד קרוב כבר, יקום על המפפון וייתן מכות לגנן. זה המפפון שיקד לגנן, הבנתי אותך. טוב, לידך יש אורח שכל קשר בינו למכוניות הוא מקרי לגמרי, בדיוק. אז בוא ותלמד אותו קצת מלכת הדריפטינג כדי ליהנות מהחוויה הזאת. הפעם, מפה לשם... זה מאוד קל. זה עוצמים עיניים, גז, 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 זהו. זאת השיטה, הבנתי. הוא ככה אומר, אולג, אם אתה רוצה להצליח, אתה עוצם את העיניים, נותן את ההגה עד הסוף ולוחץ את הדוושה. אז בהצלחה. אולג, איזה תפילה? בדריפט אחד, מפה עד למטה. משהו תפילה אולי? רגע, בוא נעשה... רגע, זה ידני, אבל לא אמרו לי ידני. הבטחת אוטומט. ידני, אם אתה יד אתה מעביר. הבטיחו אוטומט. אוטומט, בדיוק. הכל יעבוד פה אוטומט. הוא אמר שהוא אף פעם לא עשה סיבוב סללום בהנאה קדמית. עכשיו, בגלל שזה הנאה אחורית, אז אנחנו נהפוך את זה להנאה קדמית. תהפוך את זה להנאה קדמית ותהפוך את זה להנאה לכולנו. אני רוצה דריפט מההתחלה ועד הסוף. מה הוא זובב? רגע, אבל ברוורס ואז רגיל. קודם ברוורס. היתרון היחיד בהנאה הקדמית שברוורס זה הופך להנאה אחורית. אנחנו נעשה פעם אחת ככה הוא נכנס לברוורס. בדיוק. Here we go. אין מה לרחמים. מה אתה אומר, מצליחים? ברור! יש מצלמת רוורס. בלי לגעת בשום קונוס. בינתיים? מסתכל במראה הימנית, המראה השמאלית. הופה, בלי ידיים! סך הכל, די נעים, בואו נדבר רגע על מכוניות היברידיות, אולי מכוניות חשמליות. בואו נדבר, זה חשוב מאוד, הנאה ירוקה זה חשוב מאוד, לא? שר השיר, השיר שמח, שיר שמח, שר השר. הנאה ירוקה היא חשובה מאוד, באופן כללי, שתדעו לכם, כי זה פחות זיהום אוויר, ופחות לכלוך, ופחות CO2. מכיר את אלה באמצע, בואו נעשה סלפי. כמו שאתם... אה, בלי ידיים! וכמו שאתם יודעים, אולג דוגל במכוניות היברידיות. וזה פה היברידי. אז זהו, סך הכל היה דיון מאוד פורה. אולג! סביבו, נחק ככה. מה זה מסתובב? למה הוא רוצה? לשם? לשם? עכשיו אנחנו לשם? לשם? לשם, לשם. אולי לשם, או לשם. לאן הולכים? רוצה לשלום לאנשים? עכשיו גם לאלן עשו שלום. עכשיו קרוב לחומה והופה! עוד אחד. יאללה, תגיד, הנה, תראה את הקהל שעשה שלום. סך הכל היה רגוע. אז אתה חושב שהנאה הירוקה היא חשובה לסביבה? הנה התשובה. מגיעים ב-2000 קמ"ש, ואז צד אחד וצד שני. הופה. תעלו, רגוע, סך הכל רגוע מאוד כל אחד מאוד. תביא כיף. רגע, עכשיו לכפיר צריך לתת כיף. לשם, צריך לשם. עכשיו בוא נעשה בצד של כפיר. ברור. אה, דנאי שמור. חשבתי שהוא ימשיך, אני לא יודע מה נראה את כל ה... זה היה מפחיד או לא רגוע? סומך עליו ב-100%, גם בתוך המכונית וגם מחוץ למכונית, הוא סומך עליו ב-100%. תנו לו לקראת המים, לעולם, שרקי, בסיליקון. לא, הוא לא נרגע. הוא לא נרגע, הוא לא נרגע, לא נרגע! מה, צריך לקרר את האוטו. צריך לקרר. אתה רואה... אז הנאה היברידית היא הנאה חשובה בעיניך, אולג. מאוד מאוד חשוב, היברידי. כן,
שנה הבאה אנחנו הולכים חסות של טסלה. נעשה את זה בטסלה מודל 3. כן, אני בעד. אין לה אמברקס אבל, מה עושים? יאללה, נעשה את זה. תעשה אתה על ההגה. אתה על ההגה. אני על ההגה. תעלה, תעלה, תביא את היד. מה, יחזיק את ההגה? תעשה אתה על הדריפטים. תראה. נתאמן על זה. אני אעבוד על זה, עוד עולה. לא, יד אחת מצלמה, אני צריך תירוץ. היידה. ככה כל יום רגיל, יום נעים. איזה גאוויר טוב. עשן, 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 וואי, שכחתי לעשות רקורד נראה לי. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אה, אתה פסיכופת על כל הראש, מי נתן לך לשלוש בידי? כן, כן, מלא אשם פה. רגע, אני... קח מני הכסדה רגע. סיכום של החוויה, אדוני? אני ניסיתי לגרום לו לעבור להנאה ירוקה, היברידית, נקייה, חשמלית, אוטומטית, זה לא הלך כל כך. החוויה נראה לי שאני מרגיש אותה עולה. היא רק הולכת ועולה. היא עולה ומטפסת. עולה, זה ארוחת הבוקר שלך. ואם לא תתרחק, אתה תפגוש את החוויה הזאת גם. אולג, למה כזה לאט אחי תגיד? באמת, כאילו... כל הזמן הזה וחזרנו לאותה נקודה. כמה דלק שרפנו, כמה רעש. כמה בננות שרפנו. אתה צוחק, אני עם רבע טנק, הייתי פה מלא, איפסתי, אני 19 קילומטר, שלושת רבעי טנק הלך. כמה סטים? כמה הופעות מחזיק פה הדבר הזה? 16-20 סטים. 16-20 סטים? איפה הצמיגים? יושבים שם, מחכים. אלוהים אדירים. אולג! מי עוזר לנו בצמיגים? אתה אגדה, אחי. מי עוזר? צמיגי מוריס. מוריס. אין על מוריס. כל שנה, כמו שצריך. ומי שרוצה מחליף צמיגים, וליד עושה שטיפה גם מפנק. שיילי דואג למנוע. מי עוד דואג למי? מי עוד דואג למי? בואו נפתח. שיילי דואג. שיילי. שזה יניע. וצמיגי מוריס דואגים שהם על לשרוף. הלאה, מי עוד? בגדים אולי, משהו עולה? מה, חד משמעי, פיטסטופ. פיטסטופ, נעליים? שנים, כל פיטסטופ, הכל? תחתונים? או כל? טומי ג'רי. קיבלתי פה הצעת ניסויים. הצעת ניסויים? הייתי הולך על זה ביג טיים. רגע, רגע. מה זה? אני אבל צועק אבג'קשן יורונר. בבקשה. אני מעכשיו אומר אבג'קשן. אחי, קיבלתי פה הצעה. הצעת ניסויים? והוא אומר שאני לא יכול לסרב, גיא ברמן, מה קורה? אני לא יכול לסרב. הצמיגים של פירלי של הפורמולה 1. וואו, זה מהצמיגים עצמם? כל הצמיגים של הפורמולה 1, כל התרכובות. יא! רגע, מישהו אמר לו שאני אוהב צמידים. יש פסון? זה גם עשוי מהצמיגים? איזה, אתה יודע, מהשאריות שלו? תגיד שכן, מה זה משנה? ברור! ברור! זה של המילטון גם, נכון? ברור. ורסטאפן. I do! I do! רגע, כל זה לך? כן! תקשיב, הוא לא יכול להוריד את היד. הוא לא יכול להרים את היד. זה לא במוזיאון, זה למוזיאון. וואו! זה הולך להיכנס למוזיאון. וואו, איזה אלוף אתה. תראה איזה דבר. איזה אלוף. זה כל הצמיגים של הפורמולה 1. תגיד לי, לא יכולת לשים אותי עם מישהי קצת יותר מהיר, אחי? תראה את היד שלי, אני כולי רגוע. אני לא מפסיק לראות. תקשיב, אחי, האיש באמת גאון. ברמן! אין עליך, אין עליך, איזה אלוף, אין עליך. יאללה, תחלים כבר, נו. היינו. ברמן, תחלים כבר. נכון. ברמן, תחלים כבר, מספיק עם הדבר הזה. מתאמנים לפורמולה לבנקות, יפה. נדב אנוקוב, זה מסוכן להראות לו את זה. כל הצמידים, כל הצמידים, הצמיגים של הפורמולה. רגע, נעשה לך תמונה עם זה. רגע, הוא צריך לסגור איתי את הוולוג הזה, בועז. מי? אתה? כן, כן, עוד שנייה. כן, תעשה. רגע. אנחנו פה ברגע היסטורי. לא, אתה לא גונב כלום. ירון מיכאלי, רבותיי. הוא רוצה לגנוב לי את זה, אתה מבין? יחסי ציבור, רגע, אנחנו בקטע של פרסום, אז יחסי ציבור, ירון מיכאלי בעם. ברמן, אתה אלוף. יוד חף. ברמן, אתה אלוף. אני תמיד פרגון. שיהיה לכם חג שמח. אנחנו מדברים, עותק. איזה אלוף אתה. בועז. עדיין, אתה חייב יחסים טובים איתו. זה נכון, איך תדע עוד? עורך דין, איך תדע? לא, מה פתאום? כל הקסם זה שאנחנו עושים את זה בלי שיחזיקו לנו. לא מבין. אנחנו לאט לאט, אנחנו נעסיק אותו, אבל כחצן שלנו בסוף, אין מה לעשות. נו, נו, נו.
תשמע, באמת, אני אומר את זה עוד פעם, אני מרגיש כמו תקליט, אבל האיש, אחי, הוא עושה את זה בכל כך הרבה חן. יש הבדל במה שאנחנו רואים מבחוץ, איך האוטו משתגע, ואני ראיתי אותך מטלטל ככה מצד לצד. זה הרבה, הרבה יותר. אתה הצלחת לשים לב לדברים שהוא עושה? לא, כי ניסיתי להסביר לו שהנאה ירוקה, הגיע הזמן להחליף. לא, כי ניסיתי לא להקיד. ניסיתי להחזיק את זה. לא, אבל השליטה והזה, ובפנים זה הרבה יותר מטלטל מאשר מה שקורה בפנים. מבחוץ. מבחוץ זה נראה יותר מטולטל, נכון. מבפנים זה יותר מטולטל. מבפנים זה יותר מטולטל. ראיתי את הראש שלך ככה כמו איזה, אבל... כמו אבוקדו. החגורה לא החזיקה אותך שום דבר. החזיקה, מה זה יעזור לך הגורה הזאת? זהו, חברים, תודה רבה שצפיתם. וואו, כמה אדרנלין. עכשיו אני הולך לשלם איזה 700 שקל לחנייה פה. לא, תל אביב. הם אוהבים חניות בתל אביב. הם אוהבים את ה... הם אוהבים שנשלם להם הרבה חניות. היית חונה פה, בתערוכה, הייתי מסדר לך... לא נתנו לי, עזוב, היחצן פה לא עבד, לא משנה. אוקיי. לא עבד היחצן, חייתי באיזה חניון, כל דקה 20 שקל, עזוב. לא משנה, לא רוצה לפתוח. תרמת את שלך. לא רוצה לפתוח, אבל אם אתה לוחץ עליי בכל מקרה, לא סגרו את זה עם הקבט כמו שצריך וזה, אל תדחוק אותי לפינה. אל תדחוק אותי לפינה, בועז. לא סגרו עם הקבב? גם לא בשער 4 עם הקבב. עם איזה קבב? הקבב עוד שנייה. עם איזה קבב? לא סגרו עם הקבב. יש עוד הרבה הופעות פה היום. יש כל יום כמה וכמה הופעות, אני כבר הבנתי את הספירה. ויש עד סוף היום, במחר. אתה נוסע לדימונה? עד שזה יעלה, זה כבר כנראה זה, אבל כן, נוסע לדימונה. נוסע לדימונה? כן. מחר? עם ולוג מגניב למכונית ירוקה. ירוקה? ירוקה זוהרת. בצבע ירוק, בדיוק. יותר חזקה מזו. יותר ירוק מזה? לא, זהו, אני קניתי את המשקפיים, ואז אני החלטתי שהרכב בצבע הזה יגיע, והיום הוא הגיע. יש את השידוך, יש את המאץ'. זהו, אני לא מחזיר. התחדש. מה אתה אומר? מה אני אומר? לא יודע, זה נוכלות מה שקורה כאן, אבל תתחדש. בבריאות, נשמה. בבריאות, למה לא? אתה תרכוב את הברודה שלי. בסדר, גם טוב. גם טוב, נכון? יאללה, סלמת. אתה רוצה 3 דקות על משהו? על תרכוב את ברודה. טוב.